לובביץ', לצמח צדק. הנסיעה הייתה שבוע, שבועיים, שלוש, ברגל, בעגלה, כל מקום עצרו, פברינגים ותפילות. ואז הגיעו הרבי הצמח צדק, נכנסו ליחידות, אבא והילד. הילד מתאר, עכשיו בבכה, הרבי הצמח צדק אמר לו כמה מילים. כשהם יצאו מהיחידות, הוא שאל את אבא שלו שתי שאלות. למה קוראים לזה יחידות? ולמה החיי יחידות עושים ריקוד? מה המחול של החיי היחידות? אז שאל אותו אבא, האם בתלמוד תורה בחדר, המלמד לימד אותך מה עושה הכהן גדול ביום כיפור? הוא אומר לו כן, הוא נכנס לבד לקודש הקודשים. ואם הוא לימד אותך מה הוא עושה אחרי יום כיפור? אומר לו כן, מלווים אותו כולם הביתה, ויש שולחנות ארוחות, ומתוועדים עד אור הבוקר. ותגיד לי, היום יש בית המקדש? הוא אומר לו, לא, אין בית המקדש. האבא שאל את הילד. תוך כדי שהם מדברים, נכנסה קבוצה של חסידים מהעיר שלהם, והתחילו לחקוד, ואבא הצטרף לריקוד. והילד מספר, הוא במבוגר, הוא מספר לרבי הקודם, שבתו ילד, הוא שאל את עצמו שאלה. לפני שנייה, אבא שאל אותי אם יש בית המקדש, ואמרתי לו שלא. אז למה הם רוקדים? על מה הם רוקדים? והוא חיכה בחוסר סבלנות שאבא יסיים את הריקוד, לשאול את השאלה, אם הם בית המקדש, למה רוקדים? נו, באמת הסתיים הריקוד, ואז הוא שאל אותו אבא, למה אתם רוקדים אם אין בית המקדש? אז הוא אומר, תשמע. הוא אומר לו משפט מאוד ארוך, זה כתוב באטומים, זה גם מובא בשיחה של פסח בן יום שבבבל, בערה למטה. אמר לו, מאז שהיה חום בית המקדש, לובביץ' לירושלים. השול של הרבי זה בית המקדש. החדר של הרבי זה קידוש קדושים. והרבי זה הארון שבו מונחים לוחות הברית. אז למה נכנסים, למה נקחים איזו יחידות, כמו שהכהן היה נכנס לקידוש קדושים, לבד, כך חוסי נכנס ליחידס, לבד עם הרבי. וכמו שהכהן היה יוצא מבית המקדש, היה עושה פמברגן, אז אנחנו יוצאים מהיחידס, עושים ריקוד. ודע לך שהכהן היה שם, היה רואה את השכינה בין שני בדי אהרון. שהרבי אומר לך משהו ביחידוס, דע לך, זה השם, הקדוש ברוך הוא שמדבר בפה של הרבי. זה הסיפור שסיפר הרבי הקודם. זאת אומרת, לדעת שזה קידוש קדושים, יש כאן אלוקות, וזה שער השמיים. בואו מהר.